מה, תספר, לא הבנתי, מאור. נכון, הם באו לינוי, שבכלל לא סיפרתי עליה בכלל. אני אספר עליך תכף. הם אמרו לי, כפרה, החיים שלי. לא יודע. אני מתרגשות, ככה הייתי שמח. למה אמרו לך ככה? לא יודע. סתם אמרו כפרה? כן. לא אמרו לי סתם. אז מה? חיבקתי אותם, נתתי להם מסגות, ואמרו לי, שוב! מה כפרה? חיים שלי נהרגו עליי, נתנו לי חיבוק, נדיקות, הכל שמשחק הכל. תירגע, מה קרה? בא לי להזמין את זה בבית שלי. אין לך בעיה? מה? להזמין את זה לבית שלי? מי יבוא לפה? כמה חברים. כמה? נעשה ישיבה על קריוקי, זוכרים ונעשה. מי יבוא לפה? לינוי. נו? תמיר גם הקשר. תמיר אני חייב לרשום בטלוויזיה. נו? כזה. ולינוי, בר, תהל. או, כמה בנות. כן, רק בנות אני מזמין, אחי. למה? אני מאוהב בבנות. I'm in love with the coco. אמא, אני מזמין לבית שלי רק כושיות, רק מה? רק כושיות. למה? תירגע, רגע, נו. אני מת משחק ממהם. מה תשאיר להם? מה תשאיר להם? מה? מה תשאיר להם? תשאיר להם. אתה יודע, ירין, אני אזמין שתי בנים. אחד תמיר, אחד ירין. כמה בנות תזמין? אולי נזמין שתי חברים. ובנות? שתיים. איך קוראים? לא, בת אחת, אני אזמין את תמיר, את תהל, את מסכימה? את תמיר. כן, אני מסכימה, בוא לפה, תמות פה נורא. תמיר, יש לך את הטלפון שלה? מה תשאיר להם? זה אמא של תמיר? מה תשאיר להם? רק שתיים בנים. אני לא רוצה שזה יהיה פה טוב ובואו עם הבנות, עם הכוסיות. שתי בנות, מה? לא. מה תוציא להם על השולחן? פיסוחים זה באברהם. בגלל שתי חברים באים אליי. מה תשאיר להם? יש לך את המספר של... רגע, מה תשאיר להם? Shut the fuck up, bitch. אני חייב לעשות חזרות בגלל שאחרי הגן הם באים אליי, לא? רגע, תשאיר, אני רוצה לשמוע מה אתה שר. Are you ready? צלם. אוקיי, עכשיו נצלם, תשאיר, מה אתה שר? נו, כאילו, נו. אני מכיר, אני גבר דומה לגבר. לא. תל אביב אחרי חזרת, עולים מחדר מדרגות. Ain't nobody got time for that. יד פותחת דלת. You suck. Unbreak my heart. Say you love me again. Undo this hurt you caused when you walked out the door and walked out of my life.
fine.